איי, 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 כלי חמאס מחירותיהם. אבל תשמעו מה שאומר משה רבנו בפרשת וזאת הברכה. וזאת הברכה שהרבך משה איש האלוהים את בני ישראל לפני מותו, השם מסיני בא וכו' לשם כתוב, הוא ללוי אמר, תומך ואורך לאיש חסידיך, שר ניסיתו במסע, תריבהו על מי מריבה. האומר לאביו ולאמו לא ראיתיו, ואת אחיו לא הכיר. בית בניו לא ידע. למה? כי שמרו אמרתך ובריתך אינצורו. יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. ישימו כתורה באפיך וחליל על מזבחיך. ברך אדוני חילו. ופעל ידיו תרצה. מחץ מותניים כמיו ומסניו מן יקומו. נקודה. מה כתוב פה? אומר יעקב משה רבנו, תראה, לוי לא סתם קיבל את הכהונה. למה נתנו לו כהונה? הוא גילה אחריות. איפה האחריות? אבותיי, כשעם ישראל עבדו לעגל, ומשה רבנו יורד מנהר ורואה עגל ומחולות, אוי ואבוי. מה הוא עושה? משה רבנו לוקח את בני לוי ואומר, מי לשם אליי? עברו משער לשער ומעיר לעיר, והרגו איש את אחיו, איש את רעהו ואיש את קרובו. הם לא ראו בעיניים. מי שעשה עגל התעסק, הם הרגו. אביו, ואומר, האומר לאביו ולאמו לא ראיתי ואת אחיו לא הכיר ואת בניו לא ידע. קרובים שלו, מהצד הזה, מהצד ההוא, עשו טעויות, נהרגו. הם גילו אחריות. הם גילו נאמנות לבורא התברך. אלה זכו להיות רבותיי. מה? תומך ואורך לאיש חסידיך אשר ניסיתו במסע תריבהו. האומר לאביו ולאמו לא ראיתי ואת אחיו לא הכיר. כי שמרו אמרתך ובריתך אינצורו. אלה יכולים להורות משפטיך ליעקב. אלה מורים הלכה. תורתך לישראל. שם כתורה והפך הם מקריבים כתור את בית המקדש. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. רבותיי, מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא, מי שהולך עם שיפוט נכון, לא ממהר במחשבה שלו. שופט, לאט לאט. לא מבין, עשה לך רב והסתלק מן הספק. הולך לרב, שואל אותו. אל תפעל. אל תעשה טעויות.